שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, ואתם צופים בנו, מן הסתם, או באמצעות היוטיוב, או באמצעות האתר שלנו, ויש לנו גם הרבה רשתות שאנחנו משודרים, ואנחנו מזמינים אתכם בנוסף להיות מנויים שלנו. אנחנו מאוד נודה לכם על כך. זהו. אנחנו שוחחים היום עם שי גליק. שי גליק הוא גם איש תקשורת וגם פרשן מדיני ופוליטי, והייתי אומר, הוא גם אדם שידו בכל. אני לא יודע אם יד כל בו, אבל ידו בכל זה כן, ותכף תשמעו את הגילויים, כמו שהוא נוהג מדי פעם לעשות בשיחות איתנו כאן, ליד השולחן הזה. אבל לפני כן, שלום לך שי גליק, חייך יפה, כמו שצריך. לא, עכשיו אתה מחייך. ולפני כן, אני מזמין אותך ואתכם, פרסומת קצרה ביותר, בבקשה. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן, מתחת לנגן. שי גליק, שוב שלום לך. אם אתה רוצה להוסיף עוד דברים, אודות תעסוקותיך, אתה מוזמן לעשות את זה. אתה מנכ"ל ארגון בצלמו, כפי שכתוב למטה, צריך לציין זאת. ואני מודיע לך, היות אתה מופיע כאן ואתה לא מקבל שכר עבור זה, לכשתרצה להשתמש בערוץ שלנו לפרסומת, ראית, אנחנו עושים פרסום לפרסומת, כן. אתה מוזמן לעשות פה, את זה תקבל מחיר, אני ערב לזה מיוחד. זול מאוד. קודם כל, אתה יודע, כתוב, עתידה ירושלים שתתפשט עד דמשק, אוקיי? אז עתיד, לא עתיד, בהווה השולחן שלך מגיע עד אליי, למה? כי אתה אמרת שאני יושב בשולחן שלך, ואני בזום, אז כנראה השולחן שלך, כמו שאומרים, שהלב פתוח, אז הבית פתוח. טוב, או הפוך, אני יודע. הכנסת לי, אני מקבל את שתי הגרסאות, ועכשיו בוא נצא את דרכנו. אתה מגיש אתמול דומני תלונה בכנסת, על מה אתה מתלונן בכנסת? מי אתה שתתלונן בכלל בכנסת? דבר. קודם כל, אני אדם פשוט, כל יהודי בעיניי הוא פשוט מצד אחד וקדוש מצד שני, זאת אומרת, אצלי אני זוכר שפעם הייתי בכנסת וישב לידי סגן שר, והוא אמר לי, איך אתה פונה אליי ככה? ואמרתי לו, אני מעריך אותך בדיוק כמו שאני מעריך את המנקה פה, וזה לא לרעתך וזה לא לטובתו. בעיניי כל באדם שווה, הוא היה עמום, הוא לא דיבר איתי מאז, אני חושב שמעולם לא אמר לו כזה דבר בן אדם, אבל אני באמת מאמין בזה, אוקיי? מבחינתי, אגב, יותר מזה. כל בן אדם צריך להעריך אותו ב-100%, איך אומרים, כבד את האדם, איזה הוא מכובד, הוא מכבד את הבריות. ולכן כל אדם יכול להגיש תלונה. אגב, תמיד שואלים אותי איך אפשר להתלונן עליך. זאת אומרת, מישהו שלא אוהב את הפעילות שלי, אז אני אומר, תתקשרו לאשתי. לא עשו את זה עד היום, אבל עדיין אוקיי, מוזמנים. אוקיי, בסדר. ולמה הגשתי תלונה? נחשפתי לפרסום שיש חבר כנסת בכנסת ישראל שנקרא סיימון דוידסון, הוא חבר כנסת ממפלגת יש עתיד, הרבה מאוד שנים, כבר כמה שנים, והוא מתעסק הרבה בתחום הספורט, פעילות ספורט, לא ספורט כדורגל, יותר ספורט פנאי ותרבות ודברים כאלה, והוא מופיע בדיונים, בוועדות, צריך להבין שזה נושא יחסית די שולי בכנסת, אוקיי? והרבה מאוד ועדות הוא הכוכב הראשי שם, אוקיי? לא כי הוא כזה כוכב, יכול להיות שהוא גם כוכב בפני עצמו, אבל כי פשוט אין אנשים אחרים, אין שחקנים אחרים, והוא מגיע ויש דיונים, והוא רגע, מצביע. רגע, אתה אומר שאין שחקנים אחרים, כלומר, לישיבות השונות בוועדות לא מגיעים שחקנים אחרים, לזה התכוונת, לא מעניין אותם. כן, זאת אומרת, כל אחד יכול להגיע, צריך להבין שוועדות בכנסת, כל אחד יכול להגיע, לצערי אני גיליתי שבוועדות הפופוליסטיות, בוא נגיד ככה, למשל, האם יש דיון, האם שוברים שתיקה עושים משהו, יבואו 70 חברי כנסת, אבל דיון על משהו שפוגע, עוזר למאות אלפי אנשים, קצת פחות יבואו חברי כנסת, ואני תמיד אומר כזה מדרג כזה, כמה שזה יותר פופוליסטי זה פחות עוזר לאנשים, וכמה שזה יותר עוזר לאנשים זה פחות פופוליסטי, אוקיי? אני אגב מנסה להגיע בעיקר לדיונים הפחות פופוליסטיים שיותר עוזרים לאנשים, ארגונים אחרים ואנשים אחרים בדיוק ההפך. אז הוא מגיע לדיונים האלה, גם ראיתי אותו בכמה דיונים כאלה, והוא מצביע ואומר את עמדתו, וזה בסדר גמור, זה דמוקרטי. אבל מה התברר? שאשתו בעלים ומנכלית של רשת קאנטרי קלאב, קאנטרי קלאב, לא, קאנטרי קלאב זה ביטוי, כמובן, זאת אומרת, מקום שיש שם כושר ושחייה, וכל מיני דברים כאלה, והיא מוכרת חבילות ומנויים ודברים כאלה, וזה בסדר גמור, זו זכותה המלאה כמובן, והיא מתפרנסת ומפרנסת אנשים, וזה יפה מאוד, אבל הדיונים האלה מדברים בדיוק על חלק מהם כמובן, על הפעילות של אותם, של קאנטרי קלאב בארץ, זה דווקא שאלה, כן? האם יש שם, האם צריך להביא לשם נגיד שתי מגיש עזרה ראשונה או אחד, האם צריך שיהיו שם תקנים כאלה? שי, דיברת מהר מדי. אתה עכשיו בשלב הדוגמאות, מה הדברים עליהם הוא מצביע, ומשפיעים ישירות על העסק של אשתו, זוגתו,
ובמילא צריך לומר, רגע, אבל זה אומר שזה גם משפיע עליו ועל מה שיש בכיסיו. כמובן, רגע, צריך להבין שלפני שהוא נכנס לכנסת, אז הוא היה בעלים משותף, הוא נכנס לכנסת, ברגע שאתה בכנסת אסור לך על פי חוק להיות בעלים של עסק ודברים כאלה, בכל מיני קונסטלציות, ולכן פשוט אתה אומר, אתה מעביר את הכל לאשתך, עשו את זה הרבה מאוד חברי כנסת, זה בסדר גמור, אגב, זה בסדר גמור שאשתו גם מתעסקת בזה, אוקיי? אבל מה שאני אומר שוב, ברגע שהרבה מאוד מהדיונים האלה משפיעים באופן ישיר, כמו שאתה אומר, על אשתו ועל כיסו בסופו של דבר, וזה חמור מאוד. למה זה חמור מאוד? משתי סיבות. קודם כל, אי אפשר לחשוד באף אחד, אוקיי? ועדיין כל באדם צריך לבוא ולהגיד גילוי נאות. הוא לא אומר את זה באף דיון. זאת אומרת, הוא אומר, אני הייתי קשור לספורט, אני תומך בספורט, אני הפוך. הוא כן מייחסן את זה שהוא קשור לספורט, אבל לא דרך זה שזה מגיע לכיס שלו, אלא דרך זה שהוא איש צדיק, אוקיי? ולכן זה מאוד מאוד בעייתי, הוא מעולם לא אמר את זה שהדברים האלה, הוא מעולם לא היה בוועדה ואמר, לפני שאני מרים את היד שלי להצביע, תדעו לכם שהדבר הזה בסוף יגרום לכיס של אשתי להתנפח או להתכווץ, אגב יכול להיות שהוא גם מצביע נגד אשתו, אני לא יודע, אולי, איך אומרים, אולי במריבה, אבל פחות, אוקיי? וזה חמור מאוד מאוד מאוד, אוקיי? עכשיו צריך להבין, גם אם כל מה שהוא עשה זה לשם שמיים, והוא הצביע גם נגד אשתו, כמו שאני אומר, עדיין הוא חייב לתת את הגילוי נאות הזה לחברי הוועדה, ליושב ראש הוועדה, ליועץ המשפטי של הוועדה, ולעם ישראל, לצופים. שי גליק. מה זה לצופים? סליחה. למי שמממן אותו. הוא... כן. יש לי מחלוקת עמוקה איתך. אוקיי, מעולה, מחלוקת זה טוב. אתה בטח סקרן לדעת. מהי המחלוקת? אז אני אגיד לך, היות ואתה סקרן. שמע, אני מסכים עם כל הדרך שעשית, חוץ ממשפט אחד. לא זו בלבד שהוא היה חייב בגילוי נאות בעצם השתתפותו במחזה הזה, הוא היה חייב לנטוש את המחזה הזה, לא ליטול בו חלק כלל וכלל, יען כי כשאתה מצביע בעד או נגד איזשהו עניין, אתה מצביע בעד עצמך. השכל וההיגיון, האזרחי אומר שאתה לא יכול להיות נוגע בדבר עד בה אתה מרים יד. אתה בוחר במשהו, הוא מחליט משהו. כאשר זה, אתה בוחר ומחליט על עצמך, היום ונורא. לא, לא, זה ברור. אני הוספתי נקודה שגם אם הוא כאילו מצביע לפגוע בעצמו, נגיד שהוא ממש לא לשם חשוב, שמיים. לא חשוב. אז עדיין אסור. הוא צריך לתת גילוי נאות. נכון, נכון. אני מסכים, אסור. אגב, בעיקרון יותר מזה. אגב, יותר מזה, גם אם הוא מתנדב, זאת אומרת, אם הוא למשל היה מתנדב, בעמותה. אז מה? זה לא בעמותה, קשור בכלל. נכון, לא קשור. עדיין, יפה. גם אם, זה מה שאני, נכון, אני מדגיש, כמה זה חמור, שאפילו אם אתה מתנדב בעמותה, ולא מקבל ממנה פרוטה, אסור לך להצביע בשום דבר שקשור לאותה עמותה, זה כללים. הוא לא עשה את זה, ולכן אנחנו הגשנו תלונה לוועדת האתיקה של הכנסת, שתדון בו בחומרה רבה, תנזוף בו, תטיל עליו יש כנסות, שאפשר להטיל עונשים. עכשיו שמה. יש פה באמת, בעינינו, אני עכשיו רוצה להגיד משהו, שאזרח כן. מישראל רואה את הסיפור הזה, זה גורם לו להגיד, אין לי אמון בכנסת, ואתה יודע מה, אני אגיד את זה עוד משהו יפה, ואמר את זה פעם חיים מכת בתוכנית שלו, יצאת הצדיק, הוא אמר, בסופו של דבר, כשאזרח רואה חברי כנסת גונבים, אז הוא אומר, גם לי מותר לגנוב, זה האמת. אוקיי. ולכן זה חמוד פי עשר בעיניי. עכשיו, שים נקודה לדבריך, אני עכשיו רוצה להתווכח לא איתך, אלא איתי, אוקיי? עם מה שאני אמרת לך לפני רגע. שמע, תוך כדי שאתה מדבר, אני חושב, רגע, כל הפרלמנטים, אני מדבר על פרלמנטים המתוקנים, לא מדבר על מדינות בנוסח טורקיה נניח, אני יודע מה, רוסיה. מדבר על פרלמנטים מסודרים. בכל הפרלמנטים יש מוסד שנקרא לוביסטים. והלוביסטים הולכים לכל מיני ח"כים, מושכים בכנף בגדם ואומרים להם ומציעים ומשפיעים עליהם, ואז הח"כים בעצם מושפעים ומייצגים את הלוביסטים שמייצגים בעלי אינטרסים אחרים. אז בעצם זה קיים גם בכנסת. אז אני אענה. קודם כל, הכנסת ישראל, ברוך השם, התקדמה מאוד בשנים האחרונות, אוקיי? כל לוביסט חייב להיות גלוי שהוא לוביסט כל רגע שהוא נמצא בכנסת, אוקיי? כל רגע שהוא בוועדה, זה מופיע בכל מקום. אתה לא יכול, היה סיפור שזה פרופסור אחד דיבר, שאלו אותו מטעם מה אתה מדבר, הוא, אז אומר, אני רופא. ואז אומרים לו, כן, אבל פה רשום שאתה מדבר מטעם קוקה קולה זה היה, אוקיי? באותו רגע נהיה בדיחה שמה, וכל מה שהוא אמר זה כבר לא עניין אף אחד, למרות שהוא פרופסור, אבל ברגע שקוקה קולה שילמה לך לדבר, אתה כבר לא פרופסור, אלא אתה איש קוקה קולה, אוקיי? והמבין יבין, אוקיי? אז כשלוביסטים פועלים בכנסת, הם צריכים לפעול הכי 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 הכי, שכולם יודעים שמייצגים בעלי הון. עכשיו, מותר, גם לבעלי הון מותר להיות בכנסת. ברוך השם, בכנסת, אני אומר לך, כולם יכולים להיכנס. וזה, אני שמח על זה, אוקיי? אני באמת שמח על זה. פעם היה לי שיחה עם מנכ"ל הכנסת,
על האם לאסור על אנשים קיצוניים מאוד להיכנס לכנסת, והוא אמר, הכנסת זה הבית של כולם. אבל יש הבדל גדול בין לוביסטים מנסה לשכנע חבר כנסת, וחבר כנסת, אנחנו מקווים שהוא פועל לטובת הציבור, לבין, אגב, לכן יש גם חוק שאסור לחבר כנסת מיד שהוא עוזב להיות לוביסט, אוקיי? מה שהיה קורה בעבר, שהיו כנראה כל מיני דברים כאלה שהיו עושים זה, וזה אסור, יש סינון, בדיוק בשביל זה. שי גליק, בוא נעבור הלאה. הבאת סיפור אחד, האם יש תחת ידך עוד סיפורים עליזים מסוג זה? קודם כל, לצערנו, יש, הוא לא חבר כנסת היחיד שאומרים, אוקיי, אבל היה רק אתמול, התפרסם בערוץ 12 סיפור, לפני כמה חודשים, לפני הבחירות, כל חברי הליכוד, או הרבה מאוד מחברי הליכוד, קיבלו אס-אמסים אנונימיים. היה כתוב שם שיועץ ראש הממשלה, כי כהן הוא אדם לא צדיק, עושה כל מיני דברים, לא מחמאות בשביל אותו בן אדם, על החתום, אף אחד, אוקיי? אגב, ביהדות זה דבר מאוד חמור, זה נקרא ארור מכיר ראו בסתר. וזהו, אותו איקי כהן פנה לחברה, אמר להם, תקשיבו, למה שלחתם את זה? אמרו לו, מה, מישהו שלח את זה? לא אנחנו, אנחנו היינו אומרים, אל תקיע את הגנן, אנחנו היינו הדבר, תבדוק מי שלח. אמרת, גלו לי, אמרו לו, לא, יש חיסיון, נכון? חיסיון לקוח וזה. הגיש עתירה לבית משפט, אמר, הדבר הזה פוגע בי, זה יכול להיות לשון הרע, אני רוצה לדעת מי שלח את זה. ענו לו, בית המשפט, היה דיון, פסק, חייבים לגלות. שלחו לו את מזמין העבודה, על החתום, על החתום של מזמין העבודה, דוד ביטן, כתובת, כנסת ישראל רחוב קפלן אחד, מתקציב, קשר עם הבוחר. זאת אומרת, הבן אדם לקח את הכסף שלי ושלך, משלמי המיסים, שאמור, מה זה קשר עם הבוחר? שאמור לדאוג לנו לבוחרים, אוקיי, שאני פונה אליו, שהוא בא לסיור אצלי, אוקיי, שהוא מביא לי קיבוץ שאני מגיע אליו, ובשביל להשמיץ איזה בן אדם, אגב, שהוא בכלל לא חבר כנסת, אוקיי? אז זה עזוי בעינינו, קשר עם הבוחר אמור לשמש למטרה אחת, קשר עם הבוחר, אוקיי? יש כל מיני דרכים לקשר עם הבוחר, חלקם יותר, אוקיי? אפילו באדם אומר, אני משכלל את הרכב שלי שאני אגיע יותר מהר, גם אפשר איכשהו להגיד שזה קשר עם הבוחר, תקציב, קיבוץ, כל מיני משחקים, אבל לשלוח אס-אמסים אנונימיים נגד מישהו, אני לא מצליח להבין שום סיטואציה, שי גליק, למה לא התלוננת עליו? על דוד ביטן? אמרתי, אז אנחנו גם מגישים תלונה, אנחנו מגישים היום תלונה לוועדת האתיקה. נדע. על זה, לכן, אתמול הסיפור הזה התפרסם, אנחנו נגיש את הנגד תלונה, צריך להבין ששחיתות היא פוגעת, דבר ראשון אגב, בחברי הליכוד, ולמה? כי שוב, הכסף הזה היה אמור לעזור לחברי הליכוד, אוקיי? הרי קשר עם הבוחר, מי הבוחר שלך? ליכודניקים, נכון? אז הוא לקח את הכסף הזה, ופגע דבר ראשון, לא באנשי שמאל, בחבר'ה שלו, בבוחרים שלו, ולכן בעינינו זה חמור פי אלף, כמו שאומרים במרכאות, כן? זה חמור תמיד. אבל דווקא ימנים הכי צריכים לתלונן נגדו, שהוא גנב להם, כמו שאומרים, את הכסף מהכיס, והשתמש בו להשמיץ אנשים. ואנחנו לא ניתן לזה לעבוד בפסיקה. אנחנו נדרוש גם שיחזיר את הכסף הזה, ואגב, כנגד דוד ביטן יש הרבה מאוד תיקים נוספים, זה לא סוד, הוא מועמד לדין על עבירות מאוד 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 חמורות, וכנראה שהוא לא מספיק יפנים את החומרה של הדברים שהוא עושה, שבמקום לשרת את הציבור, לפחות לפי החסדות נגדו, הוא דאג לשרת את הכיס שלו ודברים כאלה. טוב, אני את העניינים שלו, עליהם הוא עומד למשפט, לא הייתי מעלה כאן בהקשר הזה, לא שראוי שלא לעלות אותם, אבל זה במקרה זה לא נוגע אחד בעניינו של אחר, ויש בזה אפילו ניסיון לייצר איזושהי דעת קהל נגדו, להגיד, שם הוא עומד לדין, כאלה. יש לי הצעה אליך, העניין מספיק מרתק, מעניין, קשה אפילו, ולא צריך לסמוך אותו עוד בעניינים משפטיים שעליהם הוא במילא עומד לדין. שמע, אתה אולי תהיה יקיר ועדת האתיקה בכנסת, אני לא בטוח שתהיה יקיר החברי כנסת, החכים למיניהם, כי אתה מספר כל הזמן, אתה חושף דברים קשים עוד אותם. תגיד לי, אין לך איזה סיפור חיובי, משהו ככה? קודם כל, יש לי הרבה מאוד סיפורים חיוביים, ויש הרבה מאוד חבר כנסת עושים דברים חיוביים, אבל עליהם פחות מדברים, כי לצערנו הרע תופס, אבל אני כן רוצה לספר לך סיפור מאוד חיובי, לפני הרבה כמה שנים, אני ראיתי כתבה שמיקי זוהר, שהוא חבר כנסת, שהיום הוא שר התרבות, אז הוא היה חבר כנסת פשוט, בא לדיונים בכנסת על שכונה שנקראת קרמי גת. קרמי גת בזמנו הייתה שכונה מאוד חדשה, שנבנתה ליד קריית גת, והוא הגיע שם לדיונים, היה שם לשפץ את השכונה, זאת אומרת כבישים, בתי ספר וכל מיני דברים כאלה, ומה שהוא לא סיפר לחברי הוועדה שהוא בא,
שבשכונה עצמה יש לו כמה וכמה נכסים שהם שלו, של אשתו, אוקיי? בוא נגיד ככה, כמו שדיברנו עליה, אפרופו אשתו, שהם של אשתו, אוקיי? ובסוף זה משמיע, כמו שאמרנו, על הכיס שלו, אוקיי? נכון, זה אשתו. והוא לא אמר את זה בשום צורה לחברי הוועדה, זה התפרסם בתקשורת, כמובן, ואני הגשתי תלונה לוועדת האתיקה נגדו. ועדת האתיקה, אני חבר ליכוד, אגב, תמכתי בו גם, ועדיין אמרתי שזה לא סותר בכלל. ועדת האתיקה שלחה לו את התלונה שלי, אז איז, ואמרה לו, תגיב את התלונה של שי גליק. אני לא ידעתי ששולחים עם השם שלי, זאת אומרת, חשבתי שישלחו לו רק את התורף של התלונתה, את איך אומרים, את הטענות, לא את השם. ואחרי כמה ימים הייתי צריך ממנו עזרה, ופניתי לעוזרת שלו. העוזרת שלו אמרה, תקשיב חביבי, הטלפון שלי חסום בפניך. שאלה, למה? לא ידעתי. היא אומרת לי, מה זה למה? קיבלנו את התלונה שלך, אתה חושב שיום אחד תגיש תלונה, ויום שני תבקש עזרה? אין דבר כזה. טוב, בהתחלה הייתי עמום, אבל לא התביישתי. הלכתי למיקי זוהר, אמרתי לו, תקשיב, חבר כנסת בעיניי, ואני אומר את זה על כל חבר כנסת, הוא עובד שלי, ואגב, אני אומר את זה לאנשים, תמיד תזכרו, חברי כנסת הם עובדים שלכם, תכבדו אותם, צריך לכבד גם את העובד שלך, אבל החבר כנסת הוא עובד שלך, לא אני עובד שלו, אתה עובד שלי, אני חושב שעשית טעות, הגשתי תלונה, זה בכלל לא סותר, שלפעמים אני מפרגן לך, אני תומך בך, ואני מבקש ממך גם דברים. מיקי זוהר, ברוב הגינותו, אמר לי, אתה צודק ב-100%, והוא אמר, לא רק זה שאני אגיד לעוזרות שלי לעזור לך, אני אגיד לתת לך קדימות כדי להראות, כמו שכתוב בגמרא, שאם אתה רואה שתי אנשים נופלים בדרך, אחד שונא שלך ואחד לא שונא שלך, למי אתה צריך לעזור ראשון? לשונא שלך להראות שאין לך שום שנאה. והסיפור הזה בעיניי הוא סיפור דגל, שמראה שיש חברי כנסת שיודעים לקבל ביקורת ציבורית, הוא לא היחיד, שיודעים להגיד גם טעיתי, אגב אחרי זה הוא אמר שהוא טעה, חברי כנסת, אגב אם דוידסון גם בא ויגיד טעיתי, אני אמחה לו, מודה ועוזב ירוחם, אוקיי? אני באמת בא בקטע טוב. שי, אני באמת חושב, תוך כדי שסיפרת את הסיפור, אמרתי, אני לא מבין, ביקשתי ממנו סיפור חיובי על חברי כנסת, והוא מביא לי סיפור עוד של איזה כאלה קומבינות ואני לא יודע מה. אתה צודק שזה סיפור טוב, כי בעיניי זה אחד הדברים היותר קשים ויותר נדירים במין האנושי הזה שאנחנו חלק ממנו, לאדם שיגידו, סליחה, טעיתי, אני חוזר בי. ומיקי זוהר כבר עשה את זה להזכירך, הוא, אתה זוכר את התקופה שהוא דיבר בערך כמו אמסלם כל הזמן, ואז הגיע איזה שלב שהוא פנה לציבור בתוכנית טלוויזיה, ואמר, חבר'ה, אני מצטער על איך שדיברתי במשך שנים, אני חוזר, יותר לא אדבר ככה, טעיתי, שגיתי, והוא שינה את צורת דיברו באופן קיצוני, מאז הוא מדבר, הייתי אומר, כאחד האדם, זהו. אז יפה מאוד, אכן הבאת הסיפור טוב. נכון, ואני רוצה לסיים בעוד סיפור יפה ומסר לחיים, יש חבר הכנסת חדש שקוראים לו אוהד טל, אוקיי? בחוץ שכמפרט, לא מכיר אותו באופן אישי, בחור מאוד נחמד, הגעתי אצלו לוועדה, ויש לו, הוא עסק בחינוך לפני שהוא הגיע לכנסת, ויש לו על שולחן הוועדה כל רגע שיש דיון, זאת אומרת יש כזה כמו מודעה כזאת, דברי חכמים בנחת נשמעים. בנחת נשמעים. אני חושב שזה המסר, ובאמת בוועדות אצלו יש הרבה מאוד כבוד, ואני אומר לכולם, דווקא אם אתם חושבים שאתם חכמים, אז תדברו בנחת. זאת אומרת, אם אתם חושבים שאתם טיפשים, אז שאלה טובה. אבל אם אתם חושבים שאתם חכמים, תדברו בנחת, תכבדו, כמו שהתחלתי בתחילת השיחה, תכבדו אחד את השני, לא משנה אם הבאדם מנקה או ראש ממשלה, אוקיי? אני אומר תמיד, בצלמו עזר מי מנקה ואת ראש הממשלה, כי כל באדם ראוי למלוא הזכויות והכבוד והחובות. שי גליק, שמע, מנכ״ל בצלמו. יש לי בקשה אליך, שגם במפגשינו הבאים, תכין לי סיפורים מזה וסיפורים מזה. ככה זה נשמע מאוזן וזה טוב לי, נופל לי טוב לי באוזניים, וזו ההזדמנות להיפרד ממך, וזו עוד הזדמנות למסור דרישת שלום חמה למישהו שאתה מכיר, יהודה גליק. במקרה דודך, למסור לו את דרישת השלום שלי באהבה, אני מאוד אוהב אותו. טוב, תודה רבה לך, חלכם, ותחזור אלינו עם עוד סיפורים נוטפים, גם הסיפורים הטובים שלך נהדרים, לא רק אלה המושחתים. יופי. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה לכם, גבירותיי ורבותיי, שהייתם איתנו, ושלום, ביי ביי, ולהתראות.